הלו, שני? כן, מה את רוצה? אני צריכה שתבואי מהר, מישהו רודף אחריי. את במשך זה יסגרו בצבא שאני אבוא להציל אותך? תנו שנייה לי רצינית, בואי. וואי, דניאל, די, מה זה מהשטויות שלך? חיפשתי אותך. מצאת? איך היה המבחן? לא משהו. כן, גם לי. חזרת לעשן? מותר לי! בסדר, מה את מתפרצת עליי? אני מבינה שקשה לך. לא, את לא מבינה. גם לי קשה עם זה. קשה להאמין שכבר עברה שנה. בואי לא נדבר על זה. אז על מה כן נדבר? לא יודעת, תעזבי אותי! קרן, אני... זה בסדר. את צריכה את הזמן שלך לבד. אני צריכה ללכת. רוצה טרמפ? אני נוסעת ממש מהר. לא, זה בסדר. תמסי לי אחר כך? הלו? אני בפארק עוד 20 דקות. מי זה? אם את רוצה לדעת מה קרה לחברה שלך לפני שנה, תבואי לפארק. טוב, זה מטומטם לחכות לה, אני הולך. שב, אתה לא הולך לשום מקום. אני לא מבין מה הקטע שלך. ואני לא מבינה את שלך, למה לך ללכת? היי, מה קורה? בסדר. קראתם לי? כן, אנחנו לא יודעים מה לעשות. לגבי... רז חושב שכדאי ללכת לשני. אני ממש נגד. זה יום לא פשוט בשבילה. בואו ניתן לה את הזמן שלה. תקשיבו, ראיתם אותה, היא על הפנים. היא איבדה את החברה הכי טובה שלה לפני שנה. אנחנו צריכים להיות שם בשבילה. אתה רוצה ללכת כי אתה רוצה אותה. מה זה קשור? שוק טומטם. זה מפגרת. דיברתי איתה מקודם, היא רוצה להיות לבד. אבל זה ברור שהיא תגיד את זה, היא יודעת... מה? אמרתי לך, תעשה מה שאתה רוצה, רק אני מקווה שזה בקטע של חברות, ולא... די, קרן, גם את? אמרתי לך, תעשה מה שאתה רוצה, רק תתקשר אליה, שלא תיפול עליה משום מקום. הלו? שני, מה קורה? שיט, שוב החופר הזה. רז, חכה שנייה. שני. היי. היי. שקט, זה לא זמן טוב. אני מחכה למישהו. מי? מישהו? שקט, לך כבר, אני לא צוחקת. אני התקשרתי. ספר לי, מה אתה יודע? אני התאהבתי בדניאל לפני שכל זה קרה. אבל עכשיו אני חושב שהגיע הזמן שאני אמשיך הלאה. ואני יותר משמח להמשיך הלאה יחד איתך. שקד! על מה אתה מדבר? פשוט ספר לי, מה אתה יודע? פגשתי כאן את דניאל לפני שנה, והייתה בינינו אי הבנה מסוימת. אי הבנה מסוימת?
אז בגלל זה הבאת אותי לכאן? לפארק? לאיפה ש... אני רק רציתי לסגור מעגל. כדי שתדעי שאין לך מה לקנא. אני אבוא אותך עכשיו. אני יודע כמה זה חשוב אמון בין בני זוג, בגלל זה אני מספר לך את זה. אתה פסיכי לגמרי! ותקראי לאמבולנס. אני לא יודע מה מתכן לעשות לה. כן, כן, בואי מהר. ותתקשרי לסתיו. אני ממשיכה לדמם. אנחנו חייבים ללכת לבית החולים לתפור את זה. לא, אנחנו נלך אליי ואני אטפל בך. שקט, זה לא משחק. את אוהב אותי, נכון? אני אוהב אותך, אני מטומטם. מה קורה כאן? הכל בסדר? כן, הכל בסדר. היד שלך. נפלתי. באמת! כמו חברה שלה! את בסדר? כן. חושבת שהוא מת? לא יודעת, לא אכפת לי. הוא זה שהרג את דני. ומה הוא עשה ממך? מה שכולם רוצים. מה זה? אהבה.